אשמח לפתוח דווקא איתכם, בככה שכל אחד מכם יגיד ב3-4 דקות, אולי אפילו פחות מזה בצורה מרוכזת, איך הוא רואה את הנושא המדיני, איך הוא רואה את ה, אפשר להגיד את ה, את הפתרון כפי שצריך להיות, או כפי שהוא רוצה לחתור אליו בכנסת הבאה. יעל, בבקשה. קודם כל, ערב טוב. אני חייבת, לפני שאני הולכת לנושא המדיני, להגיב על דבריו של יוסי ביילין. אני לא יודעת, הוא עדיין כאן, יוסי? כן, טוב. כן, הנושא המדיני הוא מאוד חשוב, אבל באמת, באמת ששוויון בנטל גם כן מאוד חשוב, מפני שחברים יקרים, אנחנו כאן כולנו, אולי עוד לא יודעים את זה, אבל אנחנו מיעוט. ואם אנחנו לא נדאג לעצמנו היום, אנחנו לא נוכל לחיות פה מחר. ושוויון בנטל זה חלק מהאמצעים, או חלק מהחיוניות, אחד הדברים החיוניים ביותר שאנחנו צריכים לעמוד עליהם, לרבות כמובן גם קריטריונים שווים להשגת דיור, וגם כמובן חינוך שווה, וגם כמובן תוכנית ליבה לכולם. אלה דברים מאוד מאוד חשובים. גם כמובן הנושא המדיני, אבל אי אפשר רק בנושא המדיני, זה לא חזות הכל, כי לאחר שאני מקווה יום אחד שבאמת יהיה לנו הסכם שלום, נצטרך לחיות פה במדינה, ואם לא נדאג היום למה שיהיה מחר, אנחנו לא נוכל לחיות כאן. זה הערה לגבי ה... אני גם מבקש במיוחד שאנחנו נתמקד בנושא המדיני, כי נאומי בחירות, אתם יודעים, הקהל פה הגיע לשמוע את הדיון הספציפי הזה. יוסי עשה את המופע שלו, שהוא היה מאוד משעשע, ואני חשבתי שיש מקום בהחלט להגיב עליו. אבל באמת בנושא המדיני. בנושא המדיני, יש עתיד בראשות יאיר לפיד, בצורה חד משמעית, מדברת על חזרה למסע ומתן. ויש עתיד היא המפלגה היחידה, אולי למעט מרץ, שבוודאי גם כן, אם יהיה לה הזדמנות, תהיה כך, היא המפלגה היחידה שמתנה את כניסתה לקואליציה, לא חשוב לאיזו קואליציה, בכך שיבטיחו, ובתנאי היסוד, לחתימה לקואליציה, יהיה כניסה מיידית למסע ומתן עם הפלסטינים. אנחנו סבורים... אני אומרת שזו עמדתה של יש עתיד, וכן, אני מתחייבת עד כמה שאני יכולה להתחייב. בואו, אני מבקשת רק, בואו נשמור פה על שקט. סליחה, אני אשאיר זמן בסוף לשאלות, ורק לפני שיעל ממשיכה, אני אמקד, כשאת מדברת על כניסה למסע ומתן עם הפלסטינים כתנאי, איך אפשר כשמנהלים מסע ומתן על קווי יסוד של ממשלות והסכמים קואליציוניים, כבר מראש לדעת, איך בדיוק יתנהל המסע ומתן? אני אחרי ראש הממשלה יוכל באמת מראש להבטיח כזה דבר? בוודאי, איזו שאלה. ראש הממשלה מבטיח מזה שנים, מאז 77, כל ראשי הממשלה, לדורותיהם דרך אגב, גם של העבודה, גם של קדימה וגם של הליכוד, מבטיח לדתיים ולחרדים, למשל, שלא יהיו בכלל חוקי יסוד. בוודאי שאפשר להבטיח את זה. אז אנחנו נבטיח את זה שראש הממשלה יחתום על כך, והתחייב לכך שתהיה כניסה מיידית למסע ומתן, מפני שאנחנו מאמינים שיש פרטנר. בניגוד לראש הממשלה, בניגוד לרבים וטובים בימין, אנחנו בטוחים שיש פרטנר. נכון, הוא באמת לא גינה את חלד משעל, ונכון, הוא נתן נאום מאוד מאוד נאום סתנה באום, אבל לצד נאום הסתנה שלו באום, הוא גם אמר שיש מדינת ישראל והוא לא בא לבטל את קיומה. הוא גם התחייב במילים מאוד מאוד, מאוד מאוד משמעותיות, חד משמעותיות, חד משמעיות. הוא התחייב לכך שהוא מחויב לשלום. כן, אותו אבו מאזן שכביכול הוא לא פרטנר שלנו, והוא גם לאחרונה ביטל את ההצעה של ראש ממשלת קטר שבא ואמר בוא נבטל את היוזמה הערבית, והוא סרב לבטל את היוזמה הערבית, מפני שהוא מאמין ורוצה בשביב של תקווה לשלום. אז כן, אנחנו מאמינים שיש לנו פרטנר. אנחנו מדברים על כך שאנחנו לא חוזרים לגבולות 67, אנחנו מדברים על כך שגושי ההתיישבות, גם בגוש עציון וגם סביב אריאל, יישארו בריבונות ויישארו אצלנו במדינת ישראל, ואנחנו מדברים על כך שירושלים תישאר בריבונות ישראלית. ואני רוצה לסיים ולומר, אני קראתי היום את יחזקאל דרור,
אני לא יודעת אם יש לנו איזשהו רעיון יצירתי, אני חושבת שכבר את כל היצירתיות אנחנו התאמצנו וניסינו והגינו ולא כל כך הצלחנו, אבל אני בהחלט מסכימה איתו בדבר אחד, שאם כולנו, כל המרכז שמאל, כמובן מפלגת העבודה, על מרץ אין מה לדבר, זה ברור ומובן מאליו, קדימה, מתיכנס, התנועה ואנחנו, אם כולנו נתחייב לכך, שבמידה ובאמת יקראו לנו לקואליציה, אנחנו נדרוש כניסה למסע ומתן מיידי. אני חושבת שבמקום איחוד בשמאל ובמרכז שמדברים עליו, יהיה לפחות זהות של אינטרסים. תודה.